ידע גם כן לאחד את החברים, הוא ידע תמיד להכניס את החדשים למעגל החברים דרך הכדורגל. כבר מגיל צעיר פיתח ערן אהבה לספורט ולכדורגל בפרט. במקום לשבת בכיתה, כמו יתר חבריו, בילה ערן את רוב זמנו במגרש הכדורגל בבית הספר. לפני שירותו הצבאי החליט ערן ללמוד שנה אחת במכינה הקדם צבאית בעצמו. בחודש מרץ, בשנת 2002, חדר מחבל למכינה ולקח את חייהם של ערן וארבעה מחבריו. לאחר השבעה, חיפשו חבריו של ערן דרך להנציח את זכרו ובחרו באהבה הגדולה של ערן. האמת היא שעם ערן היינו משחקים כמעט כל שבוע בכל תקופת הלימודים ומה שנשאר מהמכינה, ואחרי שערן נהרג ישבנו כמה חברים ופשוט החלטנו שהדרך הכי טובה להנציח את ערן תהיה בצורה של טורניר. באתם אליי ואמרתם לי, אלי, תשמע, ערן לא היה בעל ההשכרות שלו, הוא לא היה בן אדם עצוב, הוא רץ, הוא גם אין לו סבלנות לשמוע אנשים, רבנים, מורים מדברים, זה לא בשבילו. אבל דבר אחד בטוח הוא היה בא, אם אנחנו נארגן טורניר כדורגל, לטורניר שלו הוא יבוא. אלו היו המילים שהשתמשתם, ואני חושב שאתם צודקים. היי חבר'ה, מה שלומך? היי מנולה, מה נשמע? עוד נשב? אין הרבה זמן? יאללה, פה. יואב, אתה בא, אנחנו נתחיל את הישיבה. רק אליה יגיע או לא יגיע? כל שנה, כחודשיים לפני הטורניר, נפגשים המארגנים בבית משפחת פיקארד, ובניצוחו של אלי, אביו של ערן, מתחילים לתכנן את הטורניר. נראה כי אלי חיכה שנה שלמה לרגע הזה. ברגע שמתחילים לדבר על הטורניר, עיניו מתמלאות בברק וחיוך עולה על שפתיו. תכלס הסיבה השנה, למה אנחנו ממשיכים עם זה, בשבילי לפחות, זה בעיקר בשביל אלי, אבא שלו, שמחכה לטורניר הזה כל שנה, בטירוף. זה עושה לו אושר, לראות הבן אדם מחכה לזה, ההכנות לזה, ההתרגשות שלו לפני, המיילים המטורפים, כל הפגישות, איך שהוא מופיע בטורניר ומתרגש ועם הרמקול פשוט מבסוט, זה כיף לראות אותו פעם בשנה, כל כך נהנה על משהו וואלה, זה המעט שאנחנו יכולים לעשות, ממש המעט שאנחנו יכולים לעשות בשבילו. יש אפילו טורניר בדרום אפריקה ששתי חבר'ה שחברים של ערן התחילו לפני שנתיים כשהם היו שם בשליחות, ועד עכשיו הוא מתקיים כל שנה, טורניר לזכרו בין תנועות הנוער בדרום אפריקה. השנה השתתפו 12 קבוצות שהורכבו מישיבות, מכינות, בתי ספר תיכוניים ותנועות נוער מאזור ירושלים. השחקנים הפגינו ביצועים שלא היו מביישים ליגות מקצועיות והבקיעו שערים רבים. חלק מהקבוצות הגיעו בליווי אוהדים רבים שלא הפסיקו לשיר ולעודד את השחקנים ויצרו אווירה של שמחה והתרגשות.
לקראת גמר השנה עלו הקבוצות מעלי ומהישיבה לצעירים. ולאחר קרב מתוח ניצחה הקבוצה מהמכינה הקדם צבאית בעלי. לאחר סיום המשחקים נערך טקס חלוקת הגביעים והמדליות בהשתתפות בני משפחת פיקר וחברים. הטורניר כדורגל זה בשבילי מין אזכרה שמחה. ותמיד יש לי הרגשה שהנה, ערן גם כן על המגרש, או שהוא יצוץ מהמגרש. ובטוח הוא נמצא פה ומעודד את כולנו. Watch me as I gravitate. We gon' ghost town, this Motown with Joe sound. You in the blink, gon'